זוהי שרית, מורה מנוסה בבית הספר. שרית אוהבת לגרום לתלמידים שלה להתעניין בחומר הנלמד ולהיות חלק פעיל בשיעור. אבל לצערה זה לא תמיד קורה. אתר פרזנטציה בריבוע פותח כדי לאפשר למורים ללמד שיעורים פרונטליים וחווייתיים בעזרת מצגות אינטראקטיביות, סרטונים, תמונות, אנימציה ומוזיקה. כל זאת ללא חיבור לאינטרנט ועל ידי הפעלה פשוטה וידידותית. לחיצה על המקלדת ועל העכבר והחומר היבש מתעורר לחיים. סוף סוף שרית יכולה ללמד את התלמידים שלה באמצעות טכנולוגיה חדשנית שלא באה על חשבון האינטראקציה האנושית בכיתה. התלמידים מתנסים בפתרון בעיות, נקיטת עמדה, חשיבה ביקורתית וקבלת החלטות. אתר פרזנטציה בריבוע מאפשר לשרית ליצור בכיתה דיונים על נושאים מחיי היומיום ולעסוק בנושאים מופשטים שקשה ללמד, והכל תוך כדי למידה שיתופית ועבודה בקבוצות. המורים בבית הספר מבינים שמשהו טוב קורה אצל שרית בכיתה. הם שמים לב שהתלמידים מגלים עניין רב יותר בשיעורים ושיש שיפור באווירה ובתהליכי הלמידה. אתר פרזנטציה בריבוע מוביל חוויית לימוד של הדור הבא. האתר פותח בשיתוף הסתדרות המורים, הקרן לקידום מקצועי והמרכז לטכנולוגיה חינוכית, מט"ח.